אנחנו מכירים לא מעט אלה הון בארץ, אבל אפרים אילין היה אחר. מי שהקים בצעירותו את מפעל המכוניות הראשון בישראל, איבד את הונו, ולמרות פועלו הרב למען המדינה, היא לא השיבה לו באותה מטבע. יונתן פיחוטקה מביא את הרעיון האחרון עם המיליונר שתולדות המדינה שזורות בתולדות חייו. עשרות שנים לפני שהמילה טייקון נאמרה כאן, אפרים אילין היה טייקון מסוג אחר. Today this painting was about over 100,000 pounds. הייתי מלך החוטים באירופה. מי שהחל את דרכו כנער עני בתנועת בית"ר ופעיל באצ"ל, היה לסוחר טקסטיל מצליח עוד בתקופת המנדט. אני בדצמבר 45 עזבתי את הארץ לאיטליה. כל ההון שלי הסתכם אולי 5,000-6,000 סטרלינג. באפריל 46 הייתי מיליונר בסטרלינגים. החיים הטובים באירופה לא השכיחו ממנו מניין בה, וכאשר במרץ 48 מגיעה בקשה מראשי היישוב לסייע בהברחת כמות גדולה של נשק צ'כי, אילין רותם את קשריו העסקיים. שמי היה נקי, וכשאני חיפשתי אונייה, כולם ידעו שזה בשוקותים. איך עושים את העניין? אני לא ידעתי ממה להתחיל. בכסף אתה יכול לקנות את כל הנשק של הבודיגארד של בוקינגהאם פלאס. איך תוציאו אותו? וברגע שנחוץ לך. אילין לא השאיר יותר מדי למזל, וכשהיה צריך לשכנע את בעלי האונייה האיטלקים להעלים עין, נקט בגישה יצירתית. יוסקי יריב כותב שם יראה אפרים את כל גדולתו. ב-12 בלילה הוא הכניס את הבלבטים של האונייה לבית זונות, התיישב על יד הפסנתר, התחיל לנגן על השיר ולהשתכר, ושם נגמרה העסקה. זה בדיוק כך. אלו הימים האחרונים של המנדט הבריטי, והיישוב היהודי בארץ נלחם על חייו. בניסיון להכריע את המערכה, בן גוריון מבין כי פריצת הדרך לירושלים תדרוש מבצע נועז. מבצע נחשון יצא כבר לדרך, ולא היה לי מה ללכת. האונייה עמוסת הנשק מוסווית כאונייה הנושאת בצל, ויוצאת לדרך בים סוער. הודיעו שתוך 18 או 12 יום היא תגיע, ובגלל הסערה היא קרה ימיים. אנחנו יודעים על שפת הים, עמד שם אשכול. עמדו שם כל ראשי הגנה, ומחכים לאונייה המחורבנת הזו נורא, שבינתיים מכשיר הקשר הלך לה לאיבוד, ולא ידענו איפה היא. אתה יודע, 12 יום האלה מה עבר עליי? שנורה הגיע ופירקה בשלום את המטען, פשוט אנשים בחרו ונשקו את הנשק. כמובן שגם אני מתחיל עכשיו לבכות. אתה לא יכול לשאול לעצמך. איזו אחריות הייתה מוטלת על הכתפיים שלי. שמשהו קטן היה יכול להרוס אותו. לדעתי הנשק הצ'כי הציל את מדינת ישראל. ממש. הנשק אפשר את שחרור ירושלים, ובלי ירושלים לא הייתה קמה מדינת ישראל. בשנים שלאחר מכן המשיך אילין בפעילותו הציונית. הוא סיפק לחיל הים סירות נפץ איטלקיות, עזר בהברחת מטוסי הספיטפייר הראשונים מיוגוסלביה, והצליח לחלץ 150,000 יהודים מעבר למסך הברזל, שסיפק צינורות נפט תמורת אשרות עלייה לממשל הרומני המוחרם. אני חושב שזה הדבר הנועז ביותר שאי פעם עשיתי, מתוך מניעים סנטימנטליים להציל יהודים. בשנת 50 אילין עובר לפעילות חלוצית שונה, ופועל להגשים את חלומו לתעשיית רכב בישראל. L'ouverture d'une fabrique d'automobiles en Israël a rempli d'espoir bon nombre d'Israéliens ayant besoin d'une voiture. מפעלי קייזר אילין העסיקו אלפי עובדים והרכיבו בארץ את מכוניות רנו, קייזר לארק וגולת הכותרת, הקונטסה. פתיחת המפעל זה היה נורא היסטורי בארץ. מי לא היה גולדנר, בן גוריון, הרמטכ"ל. ב-20 שנות קיום המפעל, אנחנו ייצרנו 100,000 מכוניות. בסופו של דבר אולץ אילין על ידי המדינה למכור את המפעל.
אם היה פעם חוזה, שהממשלה לא קיימה מילה אחת, זה היה חוזה. פגוע וממורמר, הוא מעביר את מרבית עסקיו לחול ומקים חברה משגשגת לסחר באומנות. In 2.5 years, this Magritte has quadrupled in value. Its owner is former Israeli industrialist Ephraim Ilin, who has transformed himself from art fancier to art financier. בערוב ימיו חזר לארץ, והרבה להתבטא בנושאים הקרובים לליבו. אם החינוך יצא מידי פוליטיקאים, ויהיה בידי בעלי מקצוע, ואם ידעו להעריך את המורה, ישמע, אם אתה משלם פינץ, אתה מקבל מונקיס. ברעיון האחרון שנתן בחייו, הוא מבקר את מדיניות ההפרטה של ממשלות ישראל שהתעלמו לדבריו מחלקו של הציבור, ומכרו את המדינה בזול לבעלי ההון. אנחנו רוצים ללחום נגד עוני. זאת אומרת שעם ישראל יהיה יותר עשיר. אז לא אדם אחד את זה. במקום זה, הם עשו אחרת. אם זה הכל היה מלוכלך. דור המנהיגים שהתיימר להמשיך את המסורת הבית"רית שגדל עליה, איבד לדבריו את הדרך. ז'בוטינסקי לא אמר שהוא רוצה להרוג ערבים. הוא דיבר על החיים משותפים. אני הייתי על ידו 3 שנים. איפה הוא היה ואיפה הם. לצערי רק מסגרת שבורה נשארה אצל ביבי. במשך שנים המשיך אילין להאמין שהוא שילם מחיר על הנאמנות שלו לרעיון הרוויזיוניסטי. מלחמת העצמאות הבאת נשק, היית באצ"ל, עשית תעשיית מכוניות, עשית תעשיית טקסטיל. איפה פרס ישראל לאפרים אילין? אתה תסתכל מי קיבל פרס ישראל ב10 שנים האחרונות. תסתכלו ברשימה ותראו מי נתן אותו. זה נהפך לחנות מכולת. אך האיש הזה, שעשה כל כך הרבה, לא נתן לכעס להכריע אותו. אבא המנהיג שלי אמר, אף פעם אל תנקום באנשים, לבקש רק להליך ימין. הקשה הזו קוימה במלואה כשהלך לעולמו לפני כחודש בגיל 98. סיפור חייו הוא אולי תזכורת לכך שכמו מכונית הקונטסה שייצר, אנשים כמוהו קשה למצוא היום. יהי זכרו ברוך.